סימן ריש סמך ג' סעיף ווב. נלמד בעזרת השם בסעיף שלנו שאדם שנוסע לשבת מביתו, הוא נוסע מביתו למקום אחר, אשתו נשארת בבית שלו והוא נוסע לבד למקום אחר להיות שם במשך השבת. הדין הוא שהוא צריך להדליק באותו מקום נרות שבת בברכה. אם חשוך שמה, הוא צריך להדליק שמה נרות שבת בברכה. כי יש שני טעמים להדלקת נרות שבת. טעם אחד משום עונג שבת, חובה על כל יהודי ויהודי, על כל יהודייה ויהודייה שידליקו נרות שבת. משום עונג שבת. סיבה נוספת יש לחיוב הדלקת נרות, זה משום שלום בית, שלא ייתקל בעץ או באבן. לכן, אדם, גם כאשר אשתו מדליקה עבורו נרות שבת, כשהאישה מדליקה נרות שבת היא פותרת את כל בני הבית, את בעלה, את כולם היא פותרת בהדלקת הנרות היא מדליקה, וכולם נפטרים בהדלקת הנרות שהיא מדליקה. זה הכל אם הם נמצאים בבית. אבל כאשר הבעל נוסע למקום אחר למשך השבת, ושם חשוך, שם יש חשש שמא הוא יתקל בעץ או באבן, אז הוא צריך להדליק שם נרות שבת בברכה, משום הטעם השני שמא יתקל בעץ או באבן. אם מואר שמה, אם יש מישהו אחר שידליק שם נרות שבת כבר, יש שם אור, אז הוא נפטר. הוא יוצא ידי חובת הדלקת נרות שבת במה שאשתו הדליקה עבורו בבית שלהם. אבל אם במקום שהוא נמצא חשוך, יש חשש שמא יתקל בעץ או באבן, אז הוא מתחייב בחיוב חדש של הדלקת נרות שבת, שמא יתקל בעץ או באבן. נקרא בפנים. בחורים ההולכים ללמוד חוץ לביתם. לא הכוונה כאן בחורים, מסביר המשתבור, מדובר כאן אפילו אדם נשוי שיש לו אישה והיא מדליקה נרות שבת בבית שלהם. אבל מכיוון שהוא לא נמצא בבית אלא הוא הולך ללמוד במקום אחר, צריכים להדליק נרות שבת בחדרם ולברך עליו. ולמה? כי יש שם חשש שמא יתקל בעץ או באבן. אין הוכנה אם זה מואר או אם אחד מהמתחסנים שמה. הדליק נרות שבת, אם בעל הבית נמצא איתם יחד, ובעל הבית הדליק נרות שבת, אז כל אלו, כל אותם שלנים באותו מקום, גם הם נפטרים, כיוון שיש שם אור, אין חשש שהם יתקל בעץ או באבן. אבל מישהו אצל אשתו, אין צריך להדליק בחדו ולברך עליו, לפי שאשתו מברכת בשבילו. הביורלוך מסביר את העניין כך, הביורלוך אומר שאישה, בית שיש בו כמה וכמה חדרים, האישה מדליקה איפה? במקום שאוכלים, שם היא מדליקה. ככה למדנו לעיל, בתחילת הסימן. למדנו במשתבור בסעיף קטן ב', והדלקת הנר צריך להיות בכל החדרים שהולך שם בשבת. על כל פון עם נר אחד, אף על פי שאינו אוכל שם. מי הוא הברכה תברך על הנר שבמקום אכילה. את הברכה מברכים על הנר שבמקום אכילה, אבל צריך שיהיו נרות בכל החדרים שהוא הולך שם, כדי שלא ייתקל בעץ או באבן. אז ממילא, אז כאשר הוא נמצא עם אשתו יחד בבית, אף על פי שהוא הולך ומדליק נרות בכל החדרים כולם, הוא נפטר בברכת אשתו, כי הוא באותו בית. אבל אם הוא הולך לבית אחר, אף על פי שאשתו מדליקה בביתם שלהם, הדין הוא שהוא צריך להדליק נרות במקום בו הוא נמצא, אם יש שם חשש שהם ייתקל בעץ או באבן. אלא אם כן, בעל הבית נמצא איתם שם, ובעל הבית מדליק שאז כולם נפטרים, כיוון שיש שם כבר אור, אין חשש שהם יתקל בעץ או באבן, ובחיוב של הדלקת נרות הוא יוצא במה שאשתו מדליקה. נמשיך לסעיף הבא. אורח שאין לו חדר מיוחד, וגם אין מדליקים עליו בביתו, צריך להשתתף בפרוטה. כלומר, יש שני חיובים להדלקת נרות שבת. יש חיוב על כל יהודי ויהודי להדליק נרות שבת. יש עוד חיוב. גם כאשר מדליקים עליו נרות שבת, אם הוא נמצא במקום שיש שם חושך, להדליק שמא ייתקל בעץ או באבן. אז לכן, אורח שאין לו חדר מיוחד, הוא נמצא עם בעל הבית, בחדר של בעל הבית, אז יש עליו חיוב להדליק נרות שבת, כי אשתו לא מדליקה עבורו. אז לכן הוא צריך להדליק נרות שבת. איך הוא יעשה את זה? שישתתף עם בעל הבית, דיינו שיזכה. בחלק מהשמן, ואז נחשב הדבר כמו שגם הוא מדליק נרות שבת, כי יש לו חלק בנר שבעל הבית מדליק. המשתבור אומר שהוא לא צריך דווקא להשתתף בפרוטה, מספיק שבעל הבית מזכה לו חלק בשמן, שאז הנר מתייחס גם אליו. סעיף ח', ב' או ג' בעלי בתים אוכלים במקום אחד. יש אומרים שכל אחד מברך על מנורה שלו,
ויש מגמגם בדבר. למה? יש כמה אנשים שאוכלים יחד במקום אחד, בית מלון. אז יש שם כבר, יש שם כבר נרות שבת, בשביל מה להדליק עוד נרות? הוא לא מוסיף שום אור בזה, יש שם כבר נרות שבת. אז לכן, בית או ג' בעלי בתים אוכלים במקום אחד, יש אומרים שכל אחד מברך על מנורה שלו, אף על פי שיש כאן כבר אור, אבל בכל מנורה ומנורה מסביר המשתבורה, מתווסף תוספת אורה, והוא יכול לברך. הוא יכול לברך על המנורה שלו, אף על פי שיש כאן כבר אור גם בלי המנורה שלו. ויש מגמגם בדבר, יש מגמגם בדבר? לא, יש כאן כבר אור. מה אתה מדליק עוד מנורה? זה לא מוסיף, זה לא מוסיף הרבה. אז לכן אי אפשר לברך. ונכון להיזהר בספק ברכות ולא יברך, אלא אחד. אחד יברך, אבל לא כל אחד ואחד שמדליק. כי אחרי שאחד ידליק כבר יש אור. אז הנרות שאחרים מדליקים, הם נרות מיותרות. אז מהסעיף הזה יש בעיה היום בזמננו, היום בזמננו יש אור גדול של הפלורוסנט, של הלדים, של המנורות שיש לנו. היום הנרות שבת כמעט ולא מוסיפים כלום. אז לכן יש עידור, ואולי אפילו יותר מעידור, שבהדלקת הנרות האישה תדליק גם את התאורה של הבית. גם את האור של הסלון, גם את האור של החדר בו הם אוכלים, שתדליק גם אותו. בברכה תפתור גם את זה. כי אולי בהדלקת הנרות לא יוצאים ידי חובה, לפי מה שכתוב כאן, כיוון שבלאו הכי יש שם אור. אז תחבא ותדליק שוב את האור של החדר לשם מצוות הדלקת נרות שבת. כמו שלמדנו לעיל בסעיף ד', שנר שהודלק למטרה אחרת, לא יוצאים בו ידי חובת הדלקת נרות שבת. אז לכן תחבא את הפלורוסנט, תחבא את האור של הבית ותדליק אותו לשם הדלקת נרות שבת, ואחר כך תדליק את נרות השבת ותברך על כולם יחד, או שהבעל ידליק את האור של הבית. נמשיך הלאה. המדליקים בזוויות הבית ואוכלים בחצר, לכתחילה המשתבור אומר שזה לא ראוי כך לעשות. ראוי לאכול במקום שבו ידליקו את הנרות. אבל מי שעושה ככה, מי שמדליק בזוויות הבית ואיפה הוא אוכל בחצר, לא ליד הנרות. הוא עושה שלא כדין. אבל יש כאן בעיה אחרת. אם אין הנרות ארוכות שדולקות עד הלילה, אבי ברכה לבטלה. צריך להנות מהאור של הנרות. אם הוא לא ייהנה מהאור של הנרות, זה ברכה לבטלה. אז לכן, אם הוא לא אכל ליד הנרות, ואחר כך שהוא חוזר, הנרות כבר קבעו, אז זה ברכה לבטלה. המשתבור אומר שאם הוא משתמש אפילו דבר מועט לאור הנרות, לצורך סעודה זה כבר מספיק. אם הוא עשה שם איזה תשמיש לאור הנרות, זה כבר מספיק. אף על פי שהוא אוכל בחצר.